בואו נראה את תמונת היום שלנו, בבקשה, ותמונת היום שלנו מגיעה מהכנסת. כן, מה שאנחנו רואים כאן זה את חברי סיעת הליכוד מוחאים כפיים לכבודו של דוד ביטן שמסיים את תפקידו כיושב ראש הקואליציה. מי שמחליף אותו הוא כמובן חבר הכנסת דוד אמסלם. בעיניי מחווה אנושית יפה, חבר בשעת צרה, לא בועטים בו על הרצפה. יש כאלה שיראו בזה דברים אחרים, מעניין אותי לשמוע את דעתכם, אני זובדה. איזה דברים אחרים אפשר להיות בזה? כן, נדב אייל ראה בזה דברים אחרים. עידו בבנג'י, כמעט כל הברנג'ה לא אהבה את התמונות הללו. הם כולם יכולים להיות מה שהם רוצים. א', מעניין איפה הסיפור של חף מפשע עד שוכח ההפך. אז זה א', ב', האיש ביקש לרדת מתפקידו. אמר, לא מסתדר, יש גם זה וגם לחצים. ג', קולגות, עזב את התפקיד, מחאו לו כפיים, הודו לו על העבודה עד כה, לא מעבר לזה שום דבר. עירית. קודם כל, התברר שדוד ביטן לא רק בקרב חברי הליכוד, גם חברי האופוזיציה. נכון. חיבבו אותו מאוד, בניגוד לאיך שניסו להציג אותו בתקשורת, בתור איש גס רוח בהמי, איש נחמד ואהוב על האנשים שהוא עובד איתם וזה, וגם אני מאוד אוהבת אותו למרות שאף פעם לא פגשתי אותו, אבל יש משהו מאוד יפה בליכוד, גם מבחינת הרקורד שלהם של ראשי מפלגה, שלדעתי היה להם ארבעה מאז שהוקמה התנועה. כן. וניגוד למפלגת העבודה, יום המחנץ שמחליפה, שמות כל הזמן מחליפים וזה, ואני זוכרת, תקנו אותי לתאריכים כי אני בטוח טועה, לדעתי זה היה הנאום הראשון של בוז'י הרצוג, לדעתי אחרי השבעת הממשלה, עמד ונשא נאום באמת חוצב להבות. לא כל חברי המחנץ היו בכלל במליאת הכנסת. והיחידי שאמר לו כל הכבוד נאום יפה היה חבר הכנסת יאיר לפיד. כאילו, שאתה רואה את האלה מפלגת עבודה, הם כל הזמן חושבים מי יהיה הראש הבא שלהם. יפה מאוד לליכוד. פלשמן, אני כן, אני רוצה לאתגר אותך בדברים של בכירים ממני, עיתונאים ידועים ודגולים, שאמרו, זה לא לעניין, האיש הוא חשוד במעשים פליליים, איזה מפלגה זה יראו את זה, כל המחנץ הרי יראו את זה בלופים חוזרים ונשנים בזמן הבחירות, בושה וחרפה, הליכוד מפלגה שמעודדת שחיתות. אני יכול להבין אותם כי הם אשכנזים, אוקיי? אבל אני חושב שאני לא הייתי יכול להגיד כמו שהוא אמר. אבל אני רוצה להגיד את זה ש... אני חושב שיש פה איזה מיקרוקוסמוס, מיקרוקוסמוס יפה, סליחה, שדווקא לעומת כל האנשים האלה, שגם ביום יום, בלי המחיאות כפיים האלה, אני רואה את מיקי זוהר לידו ואת נאוה בוקר ואת ענת ברקו, שכל הזמן מנסים להפוך אותם לכל מיני בהמות, גם ישבו אותם לקופים, שעושים את הדבר הכי אנושי, הכי יפה, לבן אדם שהם העריכו את התפקיד שלו עד עכשיו, ומה שיאללה, יאללה. שמעון. אנחנו נמצאים בעיצומה של תקופה שבה מספיק שבב, דבר אחד לא נכון, והורגים אותך, ושולחים אותך למוות. ומזריקים אותה, זרוקים את הגופה שלך לרחוב. ופתאום אנחנו רואים משהו מרגש, נוגע ללב, שאומר בדיוק ההפך. אנחנו לא זורקים אותך, אנחנו מתנהגים כמו בני אדם. זה בדיוק ההפך מהטרנד הנהוג, וככה צריך להיות. הוא יושב ראש הקואליציה. היה לנו חבר, הנה, בהרל, אנחנו רואים בו מתרגש. והיה לנו חבר שלא נהגו בו. היה לנו חבר, ואנחנו יודעים שהיה לנו חבר שבמפלגות אחרות שלא נהגו בו כך. ובליכוד, אם יש סיבה שאולי אני אצביע ליכוד בבחירות הבאות, זה הסיבה הזאת, זה לראות את הרגע הזה שבו במקומות אחרים היו לוקחים את דוד ביטן ומשליחים אותו, רואים את חברי הליכוד, מכבדים את ביטן, מאמצים אותו אל ליבם, מעריכים את כל מה שהוא עשה, ואומרים לו, דוד, אנחנו איתך, אנחנו לא חכמים עליך, שאתה חלש. אותנו לימדו, בן אדם על הרצפה לא בועטים בו, ובחבר, גם אם הוא חטא, הוא לא כל מכלול חטאיו, הוא גם מכלול כל המעשים הטובים שלו. ולכן המעשה הזה הוא מעשה אנושי ויפה. בואו גם נזכיר, ביטן. נקודה. אצילי, שנייה. יפה. לא, אפילו יותר חשוב, ביטן, גם לפי החשד הכי חמור, זה לא אדם שלקח איזה ערימות של כסף לכיס שלו בשביל לקדם אנשים מרושעים, לא שזה מוריד מחומרת המעשים, לא מדובר פה בארכי פושע. לא, אני עוד לא יודע מה, אם הוא חטא, לא, לא, אני אומר חשד, אני שם עד. אבל אנחנו מדברים על מה, אבל זה רק חשי. בדיוק, אני מתנגד לדמוניזציה שעושים לו, בטח שהוא חשוד ובטח שהוא... הדמוניזציה שעושים לו לא התחילה מהיום. בדיוק. זה התחיל מזה, התייחסו אליו כמו קוף, מזרחי, אילג, טיפש, אבל כל מי שעבד איתו, צריך להגיד את זה, גם באופוזיציה וגם בקואליציה, מדברים על אדם נדיר, מוכשר. אדם טוב, מוכשר, שיודע לפנות לקולגות, לא דורסני, איש נחמד, גם בני בגין אחרי כל הסיפור. עם חוש הומור. ואתם יודעים, אני רוצה באמת משפט? לסיום, לא, כן. מה שנדב ואייל אמר לך בעצם, זה בעצם
האימוץ של הנצרות על ידי השמאל הישראלי, חלקים ממנה, כלומר, קור, הזנחה ושקט. אני אומר לך, כן, ככה. לפי פרשמן זה אשכנזיות. היהדות היא מחבקת, היהדות מדברת, והיום ראינו מוכר. לא, אבל היהדות היא גם רבי לוי יצחק, רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, וגם הרבי מקוצק. אני מעדיף להיות בצד עכשיו של ברדיצ'ב, במיוחד של האדם קשה. למה? ולא משנה אם הוא היה משמאל או מימין, כי הוכחנו את זה גם בארי שביט, כשחשבנו שנעשה לו עוול. אבל זהו. נכון.